תודה רבה לקולית. תודה רבה. אנחנו מייצרים מוצרים רבים לשוק, אך המוצר הכי יקר לנו הוא בנינו ובנותינו שלא מיועדים לשוק. אבל מה לעשות, לצערנו חלק מהם מוצאים את דרכם לשם, וגם חלק מהם היום באו והתארחו איתנו פה היום, ואנחנו שמחים על כך. בנות ובני הנאורים יגישו לנו לכבוד יום ההולדת של הקיבוץ ריקוד קצבי. עבדה אימם והכינה סימה פלג. עוד פעם, טוב,
תודה רבה לבני הנאורים על הריקוד, מחיאות כפיים סוערות, מגיע להם. 50 השנים שעברו הביאו שינויים רבים בחיינו. אחד הבולטים ביניהם, אופנת הלבוש. חבורה מגוונת בהדרכת פרלה תביא לנו הדגמות מהלבוש של פעם ושל היום. שימו לב, מתלבשים עלינו. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לתצוגת האופנה. אני רוצה לפתוח בזאת בתצוגת האופנה של שנת החמישים. על במה זו תכף יעלו ראשונים החלוצים. גבירותיי רבותיי, לכפיות האופנתיות, לבגדי החקי שעמדו בפני לכלוך וכתמים, עם צבע כזה, אפשרי ללבוש אותם לפחות שבוע ללא שינוי. תודה רבה לחלוצים, מחיאות כפיים לחלוצים! מחיאות כפיים, תודה רבה לחלוצים. אני זוכר, אני לבשתי בגדי חקי כשעליתי ליישוב. חקי זה היה ממש מרד דניורים, כמו היום הגיל באף. כן, אכן, זה היה מזעזע, תודה רבה. שוב תודה רבה לחלוצים, וכעת נשוב ונזכר בבגדי המטפלות. אותם המטפלות שטיפלו בנו ביד עדינה ובזרוע נטויה. תסתכל איך היא שולפת את בקבוק שמן הדגים. תרופה לכל מחלות ויראליות. תודה תודה, ונקווה שהילד קיבל את שלו. ואיך אפשר בלי חבורות הזמר שלנו? איך אפשר? קבלו אותם! קבלו אותם! קבלו אותם! אכן, הם עולות עם סמלת השרפן ועבודת הרקמה שהייתה נהוגה בימים ההם. הספמים הם עבודת יד, הגברים הקשוחים בגופם השזוף מהשמש הקופחת בנגב, והתנועות המאולצות. נשמע אותם ממש כמו פעם. השני מיידלה. אלה היו אנשים של פעם. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. וכעת ייכנס בן המשק הממוצע, תמים, עייף.
לב, שימו לב, לחולצה המשובסת. ממש כמו אופנת האיכרים באמריקה. והפרט החשוב, נעליים לכל אירוע. לא יודע מה השעה, רק התעורר ותמיד רעב. אני בשביל תסרוקת כזאת הייתי 3 ימים מתהפך במיטה ולא הייתי הולך לעבוד 3 ימים. כן, כן, מצטער על ההפרעות האלה הקלות, אבל אנחנו נמשיך מיד. תודה רבה, חן חן לך, קיבוצניק. תודה רבה, תודה רבה. עד היום, בערבי שישי, אנו לובשים את מיטב מחלצותינו, בעיקר בלבן. בנות חנניות, תנו להם מחיאות כפיים. תנו להם מחיאות כפיים. והמצאת המאה, אביזר הנקרא מנסה, ניתן לאחסן בו מאכלים שונים וחשוב במיוחד בערבי השניצל עד היום, וזה נקרא הסיירת הפולנית. תודה רבה לבנות, אנו ממשיכים לנוע באותו קו, ואיך אפשר בלי הדיסקו של פעם? כשהמתנדבות הגיעו אלינו בסערה ושיגרו לכל קיבוצניק ממוצע את המוח, חתלו אותם! שימו לב לתנועות החינניות של הקיבוצניק שלפתע מתרכך למראה הבנות. איזה מוזיקה הייתה אז! התרכזו בנעליים! איזה גובה! חיות כפיים המתנדבות! תודה רבה! אני זוכר את המתנדבת קלרה. עד היום זה עושה לי רעידות בגוף, ממש ויברציה. סליחה. תודה לבנות השפות, וכעת לדובדבן שבקצפת. חתונה בקיבוץ. איזה הכנות, איזה הערכות. רק לחתן היה לוקח איזה שנייה להתלבש. קבלו את החתן והכלה! הכלה אשר בשערה צבוע בלונד טבעי, היה תקוע פרח חנני. החתן שמגיע אלינו ממש באופן טבעי, בגדים שבאמת מתאימים לכל אירוע, אך למי אכפת? אני זוכר את החתונה שלי עם שפרה, אבל בעיקר אני זוכר את השניצלים. את השניצלים. את השניצלים. קדימה רבותיי, קדימה. אני רוצה להודות לכל הדוגמנים, לכל הדוגמניות, לכל המתנדבים, לכל החברים, לכל החברות. תנו להם מחיאות כפיים! תנו להם!